הסיבה שקבוצות טוענות לחובות שחייבים להם. אני אומר עוד פעם, אופירה, ההתאחדות לכדורגל אין לה שום חובות ענק. מורן מאירי שישב במזכירות וראה את הדוחות. אבל יש את החובות? הוא קיבל כמו כל ארגון, אם תתירגע לכל ארגון שלוקח על ברוק כדי להתפתח. כמה? אני לא יודע להגיד לך מה החוב, אני רק רוצה, אני מוכן להבטיח להעביר לך את הדוחות שאנחנו מעבירים לרשם העמותות ותעשית גוגל, כי תנסית אופניית, נסית כל הדברים. לא, האם מדובר בחובות של מיליונים או של מאות אלפים? עוד פעם, אני רואה לי רק כדי להציל, מדובר בהלוואות ובהלוואות של מיליונים, כן, אני מדובר. רגע, הלוואות ממי? מבנקים שמממנים את ההתאחדות לכדורגל? אבל זה לא כסף ציבורי כל הסיפור הזה? לא נראה. מעולם לא איחרנו בתוכל אחד לבנק, לבנק אחד לבנק, מה הבעיה? האם גם לקחתם... לבנקים לא, אבל הקבוצות כן. רגע, האם גם לקחתם מוופה הלוואות על הכנסות עתידיות? לקחנו מה שמגיע לנו מוופה על פי הכללים של וופה, לא חרבים שחר, היו סמוכים ורגועים, אתם באמת מתפרצים מאיזושהי דלת שלא קיימת, היא בוודאי ובוודאי לא פתוחה. אז עכשיו הנקודה הזאת... לא, לא, אתם מאזינים מספיק אינטליגנטים שהם ישפטו לבד, אני לא בית משפט. אבי לוזון מוסר שהתאחדות לא חייבת את המכבי תל אביב בגין כספים של וופה, ורק הקצבה של חודש מאי. אוקיי. לא נעבר, זה מה שאבי לוזון כרגע מותר. אוקיי, אנחנו שמחים שגם אבי לוזון ממשיך להזין לנו. אני רק רוצה לשמוע ממך, מורן מאירי, תגובה שלך למשפט ששלומי ברזל חוזר עליו לפחות בין 5-10 פעמים. האם העתירה הזאת היא בשמך או בשם מכבי תל אביב? העתירה הזאת, אז אני מחזור ואומר, העתירה הזאת מוגשת על דעת מכבי תל אביב, אני לא הייתי מעיף.